תגיד לי? כל יום אתה שולח לי הודעות כמו איזה קוקסינל שבחיים לא זיין בחורה. אתה רוצה, אני אתן לך איזה מישהי שתזיין אותה, ואל תקשר לפה. אתה רוצה, אני אתן לך 2, אל תקשר לפה. אני יכולה לתת לך 2 זונות ותזיין אותם. תתקשר ל2 זונות ותזיין אותם. יאללה, כוס אמא שלך, אל תקשר לפה בחיים שלך, זבל. הוא שולאים